5 סיבות לשחות נשימה כל 3, במקום נשימה כל 2 אתם שוחים במים פתוחים. סיבה מספר 1 זה ההשפרצה, בוא נקרא לו השחיין המשפריץ, שהוא נמצא בצד שמאל. אתם יודעים לנשום רק נשימה כל 2 שמאלה, וכל הזמן אתם חוטפים את כל השפריצים, או גלים, לפעמים אנחנו שוחים בקו גלים, פתאום בא גל וכל הגל לתוך הפה. מה שאפשר לעשות בצורה מאוד מאוד פשוטה, מי שיודע לנשום נשימה כל 3, פשוט לשנות את השחייה לצד השני, וכל המים לא ייכנסו. וזה אותו דבר בסיבה מספר 2, זה הסנוור. הרבה פעמים השמש מסנוורת אותנו, וכשהיא מסנוורת אותנו אנחנו מקבצים את הפנים, מקבצים את הצוואר, ואנחנו מתחילים לטייל לנו ימינה ושמאלה. אם כבר דיברתם על סימטריה, 90% מהאנשים שנושמים נשימה כל 2 חותכים קו סימטרי. זה אומר שאתם כל הזמן בעצם שוחים בסוג של זיגזג לכל הכיוונים במים פתוחים, ממש כמו נחש. אנחנו ממש יכולים לראות במשחי מים פתוחים שהשחיינים בשעון שלהם, שחיינים שנושמים נשימה כל 2 שוחים לפעמים 20% יותר. זאת אומרת, במקום לשחות 5 קילומטר במשחה, הם שוחים כמעט 6. זה טירוף, זה פשוט הרבה יותר איטי. סיבה רביעית, ואולי החשובה ביותר, זה שמירה על הצוואר והגב. ככל שאנחנו במיוחד בים שוחים הרבה יותר סימטרי בין נשימה כל 3, ואנחנו לא עובדים עם הצוואר והגב, כי אנחנו פעם אחת נושמים מצד שמאל ופעם אחת מצד ימין, אנחנו מתחמצנים הרבה יותר לאט בכל האזור הזה. אין לנו לחץ על הגב התחתון, או הדמות של הפה לגוף התחתון של הרגליים, ובאוברול, זאת הסיבה החמישית, אתם תשחו הרבה יותר מהר.